שלום לכולם, אני מזל סמאי, בת 22 מנתניה. אני מתמודדת מספר 51 בתחרות של מיס פרוגרס ישראל. לדעתי זו תחרות שהיא מאוד חשובה, כי היא משלבת בתוכה לא רק את היופי החיצוני, אלא גם יופי פנימי וערכים. הערך שבו אני בחרתי זה ערך המיזוג תרבויות. ערך שבאמת לדעתי הוא ערך מאוד חשוב, כי במדינה שלנו, מדינה שהיא כל כך קטנה, היא מכילה בתוכה כל כך הרבה סוגים של תרבויות, חגים שונים, וכל מיני מנהגים מהממים שמאחדים כל עדה ועדה בדרך שלה. ובאמת הייתי רוצה לבוא ולקחת את הערך הזה צעד אחד קדימה, ושהמדינה תכיר את הערכים, את המנהגים ואת החגים השונים של כל עדה ועדה שקיימת פה בארץ שלנו. ואני מקווה שתבחרו בי להיות המיס פרוגרס הבאה של ישראל ולייצג את המדינה ואת היופי שבה בדרך הכי טובה שיש. אז שיהיה המון בהצלחה לכל המתמודדות של מיס פרוגרס ישראל, ולא לשכוח להצביע 51.